שלום לכולם, שמי נחמה, והיום אנחנו פותחים את שרשרת הזוגיות, ואני מתרגשת לארח כאן את פרופסור ירון זיו, דוקטור לפסיכולוגיה ודוקטור לחינוך, עובד סוציאלי קליני, מטפל זוגי ומשפחתי מוסמך. אז שלום לך, פרופסור ירון. שלום, שלום, בוקר טוב. בוקר אור, והתכנסנו היום לדבר על זוגיות, פותחים שרשרת. אז איך נתחיל עם השאלה הבומבסטית? מה זה זוגיות? מרגש, מרגש. אני מרגש מאוד. מאוד להתחיל את הנושא הזה, כי זוגיות בעיניי זו אומנות, ממש יצירה אומנותית. לקחת שני אנשים, בדרך כלל במבנה המקובל גבר ואישה, למרות שהיום יש לנו גם גבר וגבר ואישה ואישה, אבל לקחת שני אנשים שונים, שבנויים אחרת, שבאים מבית שונה, שבאים הרבה פעמים מתפיסות עולם שונות, מעדות שונות, ממדינות שונות, ולחבר אותם ביחד. ולהגיד להם, בואו עכשיו תלמדו להיות ביחד 24 שעות, ותלמדו להכיר בשונות ולכבד אותה, ולקבל את אחד את השונות של השני, ולתקשר בצורה כזאת. בעיניי זו אומנות בפני עצמה, זו יצירה מרתקת, וכנראה לא סתם בורא עולם החליט שנוח צריך להביא לתיבה זוגות, זוגות, כי הוא ידע שזה מאתגר. נכון. כן, אני מאותגר מזה עד היום, כל הזמן. אז בעיקרון דיברנו על זה שאמרת, זה באמת אתגר להביא שניים ביחד, ולא בכדי זו אומנות. אז למה חשוב לדבר עליו? הרי זה קורה כבר לא מעט שנים, אם לא לומר אלפי, עשרות. חשוב לדבר על זה מכמה סיבות. א', מכיוון Mm, שהמבנה הזוגי השתנה. המבנה הזוגי השתנה והוא מזמין הרבה אתגרים והרבה קשיים. הזוגיות הקונבנציונלית שהייתה נהוגה לפני הרבה מאוד שנים, הייתה זוגיות, מה שאנחנו קוראים זוגיות פונקציונלית, או זוגיות טקסית. כן, mm, זה היה בזמנו, היו הנישואים פוליטיים. נסיך עם נסיכה, מלך עם מלכה. המערכות האנושיים האלה הם אינטרסים פוליטיים, אינטרסים כלכליים, ערך שלמה, מלכת שבא, כל מיני קיסרים למיניהם. נכון. הזוגיות אחר כך הייתה פונקציונלית לגמרי, זאת אומרת, מה עושה הגבר, מה עושה האישה. הסיפור המפורסם של טרזן וג'יין מדגיש בצורה מאוד גדולה את התפקיד הגברי כגבר אלפא, ולהביא פרנסה, ולהגן, ולהילחם למען האישה שלו, והאישה אמורה להיות רכה, נעימה, מובילה רכות לתוך המערכת, מה שנקרא עסוקה בענייני הבית, עסוקה בענייני בישול, כביסה, להביא ילדים לעולם, ולכן לאורך שנים לא היה צריך לטפל, לא היה צריך לדבר על זה, כי זו הייתה תפיסת העולם. זו הייתה תפיסת העולם התרבותית. גברים Mhm. חונכו במשך שנים על ידי האבות שלהם להיות לוחמים, להיות אלה שיוצאים לקרב, להיות אלה שמגינים מפני חיות הטרף. נשים חונכו במשך שנים להיות הרכות, המביאות ואחראיות על הנושא של הבית, ולא היה על זה בכלל שיח, ולא היה על זה בכלל תקשורת. נכון. אנחנו בעולם אחר לגמרי. אנחנו בעולם שונה לחלוטין. אנחנו בעולם שאם יש דבר שהוא מובן מאליו, זה ששום דבר לא מובן מאליו. אישה לא לחלוטין. בטוח היא הרכה והנכנעת והמבשלת, בטח לא כשמסתכלים על נשים בהייטק, שהן מהנדסות וחוקרות ודוקטוריות, ובטח לא כשאנחנו מדברים עלינו, על המדינה שלנו, שיש נשים שהן טייסות קרב, טנקיסטיות. איפה זה בכלל ומודל נשי רך? יש הרבה מאוד מערכות אחרות לגמרי. וגם הגברים. עולם החרבות והתהפך לעולם אחר לגמרי. אנחנו מדברים על גברים שהם שונים, הם לא גברי אלפא, נכון. ולכן כל המבנה הבסיסי השתנה, וכיוון שהוא השתנה, הזוגיות היום נקראת זוגיות הסכמית. זאת אומרת, הדבר שהכי מובן מאליו, זה ששום דבר לא מובן מאליו. ואם שום דבר לא מובן מאליו, צריך לכל לדבר. וברגע שצריך לדבר, אז תקשורת. מתחילים ההבדלים בין גברים ונשים. כי לנשים ואז, אין בעיה לדבר, גם דיבור רגשי, ובשביל גברים, כשאישה מדברת דיבור רגשי, היא הופכת להיות חופרת, נודניקית.
גברים הם, כמובן בסטריאוטיפ שלי, אקספציה. הם מאוד רציונליים, הם מאוד ענייניים, וברגע שמתחילים משימתיים. לדבר איתם על רגשות, אז טוב, אין לי כוח לזה. ואז יש הרבה מאוד ויכוחים ומריבות, וגורם מספר אחד לפרידה מבני זוג במאה ה-20, ובוודאי במאה ה-21, סליחה, במאה ה-21 זה בעיות תקשורת. כן, לכן חייבים אה, לדבר על זה. אין ספק שתקשורת, גם ברובד הזה, היא מאוד מאוד משמעותית וחשובה, ואנחנו מגלים את זה גם בעוד הרבה רבדים בימים, נקרא לזה בעידן שלנו כאן ועכשיו. וכמו שאמרת, זוגיות זה באמת משהו שהוא מאתגר. אין יותר את הפונקציה המוכרת של גבר ואישה, כל אחד עם התפקידים שהיה להם בעבר, אלא אנחנו באים פה מתוך מקום אחר לחיבור בין שני אנשים. איך אנחנו מתחילים את החיבור הזה, איך מדברים על זה, איך מתקשרים את זה, איך יוצרים נוסחה, או אם יש נוסחה בריאה לדבר הזה שנקרא זוגיות בריאה. אז למרות שאולי אפשר לחשוב שאין, כל זוגיות היא בפני עצמה, אפשר לחשוב שאולי אי אפשר לתת נוסחה מנצחת לזוגיות, אז אני, שכבר עוד מעט 45 שנה עוסק בטיפול זוגי, תחשבי סטטיסטית, 7 זוגות בשבוע בממוצע, כפול 50 שבועות, כפול 45 שנה, וואלה, לומדים עברו, משהו עברו, על עברו זוגיות. מים בנהר. עברו מים, כן, עברו מים בנהר, ואני פגש באמת זוגות על כל הרבדים, אם זה פרק א', אם זה פרק ב', לפעמים פרק ג', זוגיות, חבר'ה צעירים שרק מחפשים זוגיות, אלמנים ואלמנות בדיור מוגן, כבר בני 80 שמחפשים. שעדיין מחפשים זוגיות. אז כל הקשת נמצאת. וכשלוקחים את כל המערכת הזאת ומנסים לראות מה משותף, אז מגלים דבר נורא מעניין. מגלים שא', כנראה אף אחד מאיתנו לא מוכן לוותר על הקשר הזה. יכולים להיות קשרים נהדרים, חברים, חברות, הורים, ילדים, משפחה, אבל אף אחד, לפחות מהממצאים שלי, לא מוכן לוותר על הקשר האינטימי הזה, שנקרא קשר זוגי. כולנו בסופו של דבר מחפשים את הקשר המיוחד, אם נקרא לזה בשפה הרומנטית של שירה, אז נחפש את האחד שלו, איך שר ליאון ארקיס, לחפש את האחת שלו, את האחד החצי שלה. השני, משהו כזה, כן. בדיוק, כן. בלעדייך אני חצי בן אדם, בן שכמובן זה אדם. לא נכון, זה לא נכון, זה טעות, אבל לחפש את האחד שלו, וכולנו, יש לנו איזשהו צורך להרגיש את האינטימיות המיוחדת הזאת, שנמצאת אך ורק בקשר זוגי, ולכן גם אם עברנו גירושים קשים, וגם עברנו מערכות זוגיות לא פשוטות, וגם אם התאלמנו, כי זה דרכו של עולם, עדיין קיימת בנו הכמיהה לזוגיות, כן? הכמיהה לקשר הזוגי, כי הוא תמיד מאוד מיוחד והוא מספק צורך מאוד משמעותי, שאולי אם אני רוצה להציג אותו, אז אני אשתמש בשתי שורות מדהימות. כשיש לי הרצאה כזאת שנקראת אין גיל האהבה, אז אני מראה סרטונים. אחד מהסרטונים שאני מראה, סרט שאני מאוד אוהב, כי חלק מהתחביב הגדול שלי זה ריקודים סלונים, אז יש סרט שנקרא בשם הנרקוד, Shall We Dance, עם ג'ניפר לופז וריצ'רד גיר. המקור שלו זה גרסה יפנית, והאמריקאים לקחו אותו והפכו אותו לסרט שובר קופות. ושם יש קטע נורא מעניין. היא לא יודעת למה בעלה נעלם, ובאופן טבעי היא חושדת שהוא בוגד בה, אבל הוא פשוט נדלק על נושא של ריקודים סלוניים, היה רואה חשבון שחוק ומשועמם, והתחיל ללמוד ריקודים סלוניים. אז היא סוחרת בלש פרטי, שיעקוב אחריו, הוא אומר לה, אל תדאגי, הוא לא בוגד בך, הכל בסדר. פשוט הלך ללמוד ריקודים סלוניים, פשוט מתבייש להגיד לך את זה, כי כגבר, רואה חשבון, לבוא ולהגיד, אני רוקד ריקודים סלוניים, נחשב, וואו, לא, כל כך לא גברי בעניין הזה. במסגרת הפונקציות, בדיוק. כן. ואז ברגע שהתגלה מה שנקרא העובדה שהוא רוקד ריקודים סלוניים, אז היא מחליטה לסיים את שירותיו של הבלש, ויש שם קטע מדהים. הם יושבים יחד בבית קפה, והיא שואלת אותו, תגיד, אתה נשוי? הוא אומר, לא, אני גרוש.
למה אני גרוש? בגלל שהייתה בגידה, בדיוק בגלל אותה סיבה. ואז היא שואלת אותו, למה אתה חושב אנשים, מה שנקרא, נמצאים בזוגיות אחד עם השני? ואז הוא אומר לה את התשובה האופיינית כל כך לגבר, הוא אומר לה, בגלל תשוקה. היא אומרת לו, לא, לא, טעות. ובא פה משפט שמי שכתב אותו בתסריט, גאון הגאונים, אפילו יותר חשוב מהריקודים הסלוניים שאני כל כך אוהב לראות. היא אומרת לו, לא, אנשים צריכים זוגיות כי הם צריכים עד והד לחייהם. איזה משפט ענק זה. אנחנו כל כך הרבה נמצאים לבד, אנחנו צריכים מישהו שיהיה עד לחיינו, witness to our life, נכון, מישהו שילווה אותנו, והד, מישהו שיהיה voice, מישהו שיהיה, מה שנקרא, יכיר את הקול שאולי לפעמים אני לא משמיע ואת משמיעה במקומי. אנחנו צריכים מקסים. מישהו שילווה אותנו בחיים. בעיניי זו הגדרה מדהימה לצורך הזוגי. כי בעצם המלחמה הגדולה של זוגיות זה להילחם בבדידות האקזיסטנציאליסטית, להילחם בתחושת הבדידות, ולכן כשזוגיות לא עובדת, אז יש שם תחושת בדידות שאנחנו מנסים לברוח ממנה. כי כל הנושא הזוגי זה בעצם ניסיון להכחיש את הבדידות האקזיסטנציאליסטית הזאת, וברגע שהזוגיות היא טובה, אנחנו שוקעים לתוך האופוריה, הדבר הזה של הביחד, וברגע שהיא לא טובה, הבדידות נמצאת בתוך הקשר הזוגי, ואז כמובן אדם מרגיש מאוד לא טוב. ומסתבר שיש נוסחה, יש נוסחה שיכולה להבטיח את הזוגיות הבריאה הזאת. יש לה כללים, אנחנו יודעים אותה מהרבה מאוד זוגות שאנחנו מראיינים, אנחנו יודעים אותה מהרבה מאוד זוגות גם בכל העולם. אני, לשמחתי הרבה, מסתובב בהרבה מקומות בעולם וחוקר זוגות שונים בתרבויות שונות, ומסתבר שקיימת נוסחה כזאת לזוגיות. אם תרצי, אני כמובן אפרט עליה, כי בוודאי כל שאנחנו אחד... רוצים לדעת, כי מה? אם אנחנו... א', בוודאי שנרצה לשמוע ולדעת מהי אותה נוסחה. נכון שזאת רק נוסחה ועדיין צריך לעשות עבודה, וזה לא מספיק רק להכיר אותה, כי אנחנו אומרים אחרת כולם היו משתמשים בה. יחד עם זאת, זה באמת מחבר למקום הזה של האנשים מתחתנים מסיבות כאלה ואחרות, ומסע החיים המשותף ביחד מביא את האתגרים ואת חלקם בהתחלה זה זוגיות פונקציונלית שכל אחד יש לו את התפקיד שלו. יחד עם זאת, אם לא תהיה שם תקשורת, לא תהיה שם הבנה ולא תהיה שם את העדות ואת ההד שכל אחד מביא לשני, הזוגיות באיזשהו מקום תעלה על סרטון. אז קודם כל נשמח אז, לשמוע, לדעת אז הנה מהי כללי הנוסחה. הנוסחה. הנה היא מוגשת יאללה, לך הנה מוגשת לך על מגש הכסף. ובעצם היא נורא פשוטה. למה היא פשוטה? כי היא בעצם בנויה על איך נוצר הקשר הזוגי. אז בוא נראה איך נוצר הקשר הזוגי בכלל. אני לא מדבר על שידוך דתי מלמעלה, כי זה כללים קצת אחרים. אני מדבר על היכרות רגילה, שגבר פוגש אישה, אישה פוגשת גבר, כל הסרטים של הוליווד עוסקים בזה, במערכת כל הזאת. הסיפורי אגדות. בדיוק, כל סיפורי הגדול. אז אנחנו נקרא לזה בשם משולש האהבה. משולש האהבה בנוי משלוש צלעות, שהן צלעות שמרכיבות את הקשר הזוגי, הן גם מרכיבות את האיכות שלו, והן גם מהמם. מסבירות מה קורה כשאחת הצלעות נפגעת. הצלע הראשונה נקראת בשם צלע התשוקה. הצלע התשוקה או המשיכה המינית, כי בעצם זוגיות זה הקשר היחידי בתוך מערכת משפחתית, ששם נושא המיניות הוא נושא מרכזי. אם הוא קיים בקשרים אחרים זה לא טוב, זה חמור, כן? כן, אסור שהוא יקרה. אבל בקשר הזוגי הוא חלק ממרכיבים, מרכיב מאוד משמעותי ביצירת האינטימיות. עכשיו, מיניות זה לא אינטימיות, מיניות היא חלק מאינטימיות, והיא לא שווה מאינטימיות. הצלע הראשונה זה תשוקה, לחלוטין. מה שנקרא באנגלית She turns me on, מדליקה אותי, נדלקתי עליה, או נדלקתי עליו, כשהיא אומר וואי חתיכה לא נורמלית, וואו חתיך סקסי. לא סתם כל הדמויות שאנחנו רואים בהוליווד מייצגות את זה, ואם זה ברד פיט, ואם זה תום קרוז, ואם זה
מערכות כאלה שמסתכלים על מה שנקרא גברים חתיכים, ריצ'רד גיר כמובן, שנבחר להניר קוד, ועם נשים שנחשבות נשים סקסיות מושכות, למרות שאנחנו יודעים שמשיכה מינית היא לא חייבת להיות סטריאוטיפית על פי הוליווד, אנחנו יכולים נכון. להימשך מינית לאנשים שמישהו אחר יגיד מה מדליק מה הוא בו, מוצא, מה בדיוק, הוא מה מוצא מצא בה, בו. כן, מה הוא מדליק בדיוק, בו. אבל זה קורה, נכון. ולכן הצלע הראשונה היא צלע של המשיכה. המשיכה היא המנוע, זה המנוע שדרכו, כי אני פה אומר משהו שאולי לא יסכימו איתי כולם, ואם נמשיך לראיין מטפלים אחרים, אז יכול להיות שחלק יהיו, מה שנקרא, חולקים בדעתם על דעתי, אבל אני בא ואומר, בצורה מאוד ברורה, שהצלע הבסיסית זו תשוקה. אם אין תשוקה בתוך המערכת הזאת, אז הסיכוי למערכת הזאת להחזיק מעמד כמערכת זוגית הוא קטן מאוד. יכול להיות המון דברים אחרים, עניין, אינטלקטואליות, חברות מאוד יפה, אבל בלי משיכה יהיה קשה מאוד. זה אחרת אם יש משיכה והיא דועכת כתוצאה משחיקה בזוגיות, אז זה נדבר יותר מאוחר. אבל חייבת להיות המשיכה הראשונית, זה הצלע מהמם. הראשונה. הצלע השנייה זה, אוקיי, מה קורה אחר כך? אחר כך מגיעה הצלע השנייה שנקראת אינטימיות. אינטימיות זה בניית מערכת היחסים, השקעה אחד בשני, להכיר אחד את השני, להכיר את השונות, להכיר את המבניות, להכיר את הרגשות, להכיר את המחשבות, להכיר את תפיסות העולם, ואנחנו לומדים להכיר זה את זו. אנחנו לומדים או זה את זה או זו את זו, להכיר אחד את השנייה וללמוד על מבנה השונה ולבנות השקעות רגשיות שאנחנו מתחילים להשקיע אחד בשני. זו מערכת שהצלע הזאת מתחילה לייצר את הבסיס המרכזי של בניית היחסים. כי מהמם. התשוקה היא רק המנוע שדרכו זה מה שעושה את הסלקציה הראשונית, אם בכלל לעשות עם זה משהו או לא לעשות עם זה משהו, אבל אם רק קיימת תשוקה זה לא יחזיק מעמד. זה לא חזק צלע מאוד. של האינטימיות חייבת להיות צלע של בניית המערכת הרגשית, ואינטימיות בדיוק כמו שהיא. אינטימיות, כשאומרים באנגלית, intimacy, אם נפרק את זה לארבע מילים, נקבל את המילים in, to, me, see. וזה מקסים. בדיוק אינטימיות. היכולת לאפשר לך לראות אותי, היכולת לאפשר לך לראות אותי באמת, ולהכיר אותי על כל גווניי ורבדיי. ושם נכנסים מושגים כמו קבלה, הכלה, אמפתיה, הקשבה, דאגה, אכפתיות, כל ההשקעות הרגשיות שחשוב מאוד להשקיע בהן כדי לבנות מערכת יחסים שהיא בנויה על תשתית רגשית. וכאשר זאת זה עד. מתחיל להיבנות, מגיעה הצלע השלישית. הצלע השלישית נקראת בשם מחויבות. כלומר, מהמם. כדי שתיווצר מערכת יחסים יציבה ונכונה, צריכה להיות בה הצלע השלישית שנקראת מחויבות. איך זה בא לידי ביטוי? נקודה ראשונה, שברגע שאנחנו מחליטים שאנחנו יוצאים קבוע, אז בדרך כלל בעידן המאה ה-21, או היא או הוא שואלים, אז מה לרשום בפייסבוק? באיזה סטטוס אנחנו? אנחנו סטטוס ביחסים, אנחנו בסטטוס מורכב, אנחנו... באיזה סטטוס אנחנו? ואני אומרת, אז אנחנו חברים? אנחנו יזיזים? אנחנו... מה אנחנו? מה מרכיב אותנו? המחויבות הראשונה מתחילה בזה שאנחנו מחליטים שאנחנו מתחייבים זו לזו ואנחנו יוצאים קבוע. זה אומר ששמים את כל מספרי הטלפון האחרים בצד. ויוצאים זהו, מאפליקציות. יוצאים מאפליקציות, ולא נמצאים בטינדר יותר, ולא באוקיי קיופד, ולא ב... כן? אלא זהו, יוצאים קבוע, ויש לזה דרגות. ברגע שאנחנו יוצאים קבוע ומערכת האינטימיות מתמשכת, אז אם נניח גרים בשני בתים שונים בהתחלה, אז פיניתי לו מגירה, מפנה פיניתי לו מקום. מדף בארון. ברגע שפיניתי לו מדף בארון, זו אמירה מאוד משמעותית. כי מתחילה מערכת מחויבות שהיא קבועה. וכמובן זה מתמשך בזה שעוברים לגור ביחד, אם זה כמובן זוגות חילוניים,
עוברים לגור ביחד, בין אם זה שוכרים דירה משותפת, ובין אם זה עוברים לגור בבית של מישהו, וכמובן השיא, אם מחליטים, זה לממש את המחויבות לדרך חתונה, אבל היום זה לא ממש מחייב, זאת אומרת, מספיק הסכם משפטי, שמחליטים שיש הסכם משפטי של נישואין, גם אם אין הסכם דתי, אבל זו רמת המחויבות נכון. הגבוהה ביותר, כשמחויבות זה הצלע השלישית, והיא מורכבת משלושה פרמטרים מדידים, שנקראים זמן, אנרגיה וכסף. דרך אגב, זה נכון לא רק לגבי זוגיות. אם אדם אומר לי שהוא מחויב למשהו, אני תמיד יכול לאמת אותו בעין עם המילה הזאת, האם באמת הוא מחויב. אם אדם אומר שהוא מחויב והוא משקיע זמן, אם אדם אומר שהוא מחויב והוא משקיע אנרגיה, אם אדם אומר שהוא מחויב והוא מוכן להשקיע כסף בעניין הזה, אכן הוא מחויב. אבל אם אדם אומר שהוא מחויב והוא לא משקיע זמן, והוא לא משקיע אנרגיה, והוא גם לא מוכן להשקיע כסף, הוא לא מחויב באמת. וזו אז אחת הצלע הבעיות היא הגדולות, לא דרך שלמה. אגב, במשברים כן. זוגיים. כשמגלים איפה זה תמיד נפגע, זה נפגע באחת משלושת הצלעות, והרבה פעמים זה נפגע בצלע הזאת, של של מחויבות. המחויבות, כאן זה מתחיל. שפתאום, זאת אומרת, כן, אם נסכם את החלק הראשון, אמרתי לך, על כל כן. דבר כזה אפשר להרחיב שעות, שעות, שעות. ממש שעות, אבל אם נדבר על זה, אז נוכל לדבר על זה שהנוסחה שהיא מייצרת את כללי הזהב לזוגיות מנצחת, זה שלושת הצלעות האלה שככה יצרו את הקשר. עכשיו צריך נכונות להתמדה, לעקביות Mhm. ולהרבה מאוד גמישות. כי לא זה גם דומה אומר זוגיות באיזשהו שאנחנו בשנות מקום, ה-20, לא דומה לזוגיות שכבר יש לנו ילדים, לא דומה לזוגיות שכבר מופיעים קמטים, ולא דומה זוגיות של האישה כבר אחרי לידה, כבר הבטן לא חוזרת להיות אותו דבר, והגבר מתחיל לפתח בטן אחרת שנקראת קרס. אז, או קרחת. זה אוי, כבר לא אותו דבר. זה לא אותו דבר, ופה אבל זה גם ברשותך המשמעות. אני רק אוסיף, זה גם הכללי זהב האלה שאתה בא ואומר אותם, שהם מבחינתי, א', מצד אחד נורא מפשטים את המושג הזה הגדול והבומבסטי שנקרא זוגיות, ומצד שני גם יכול, כל מי ששומע אותנו, או צופה ברעיון, יכול רגע לבוא ולקחת ולהשליך את זה על חייו, לראות איפה הצלעות האלה באות לידי ביטוי, ואם יש משהו שם שחורק, אז רגע לשים את הדגש ולא להתעלם מזה. ומה אז בוא ניקח שכמובן את לא... המטאפורה, בוא ניקח את הדימוי הזה שעכשיו השתמשת בו, ונרחיב את זה. כשאת בואו ואני נרחיב את זה. הולכים לקנות מכשיר חשמלי, כן. נכון? מה קורה? Mhm. תמיד זה בא עם מדריך, והמדריך תמיד מחולק לשני חלקים. מדריך להוראות הפעלה, מדריך לתקלות אפשריות, נכון? תמיד זה בא ככה, אוקיי, אני לא מגיעה אף פעם למדריכי תקלות אפשריות. כי תמיד הכל עובד אצלך, הכל פועל. אבל מה קורה אם המקרר לא עובד? מה קורה אם יש קצר חשמלי? מה קורה? אז מסתבר שזה קורה גם בזוגיות. יש מדריך להוראות הפעלה, ויש גם מדריך לתקלות אפשריות. אבל מה דרך קורה אגב, רק כשמקל להוסיף המחויבות לא ברשותך, עובדת? מה קורה כשאין אה, אינטימיות? מה קורה כשאין תשוקה? נכון, רק אבל להוסיף, וזה גם משהו שבא בהרבה דברים, הרי לא מלמדים אותנו את הדברים האלה. לא בבית ספר, לא בתיכון, לא בצבא אפילו, אלא אולי לפעמים בצבא יש מקומות שזה מעצימים את ההבדלים בין גברים לנשים, וכל אחד עם הפונקציונליות שלו, ובטח ובטח גם לא כשמגיעים לאוניברסיטה. אז המדריך הזה, אני חושבת שזה מאוד מבורך וחשוב שהוא קיים, ולהנגיש אותו כמה שיותר. ואז גם יהיה אפשר להתחיל... בשבילי זה השליחות שלי. עכשיו, בלי מעולה. להרגיש שדרכת לי על יבלת כזאת גדולה, ענקית, היא ממלאה את כל המסך, אני לא יודע אם את רואה אותה. יבלת כזאת, כי זה בדיוק העניין. תארי לעצמך את האבסורד הכי גדול של המאה ה-21. תגידי, את תלכי לעשות ניתוח קטרקט אצל מישהו שאת לא בטוחה שהוא רופא עיניים? לא. את תלכי לעשות ניתוח קטרקט אצל מישהו שאת לא בטוחה שהוא מומחה בניתוחי קטרקט ועשה אלפים כאלה? נכון? לא לא. תלכי. את תלכי לעשות מה שנקרא, לטפל בבעיות, נקרא לזה רפואיות, אם לא את בטוחה שהאדם יש לו את ההשכלה? לא. כלומר, בעולם המודרני שלנו זה ברור לגמרי שעל כל דבר צריך ללמוד, להשיג תעודה, להשיג רישיון,
להיות עם ניסיון, עם מקצועיות. שלושת המילים נכון. החשובות מאוד, השכלה, מקצועיות ובידול. ובצורה הכי אבסורדית שבעולם, את שני המקצועות הכי חשובים בעולם, על זה אין השכלה, אין מבחנים, אין רישיון, ורק יש ניסיון מהבאב אללה, מהטבע. מקצוע אחד נקרא זוגיות, והמקצוע השני נקרא הורות. או מה שראינו אצל השכנים, אצל ההורים, אצל כן, זה בסדר, החברים. אבל כאילו לא בודקים אותנו, לא בודקים אותנו, וזה חשוב מאוד. מניחים שזה יקרה מעצמו, על שתי טעויות. מניחים שאם אתה מתחתן ואתה הופך להיות בעל ואישה, אתה אוטומטית יודע מה זה להיות זוגיות, וזה לא נכון לא, לגמרי, כי נישואין אין לזה שום קשר לזוגיות. נישואין זו הגדרה משפטית בלבד, שמסדירה את החוקיות שקיימת באותו רגע לגבי חובות וזכויות של הבעל מול אשתו, אשתו מול או האישה מול בעלה. אין לזה שום קשר נכון. לזוגיות. זוגיות זה מושג פסיכולוגי, אנתרופולוגי, סוציולוגי, ואותו דבר לגבי הורות. אנשים בטוחים שברגע שאתה הופך להיות אבא ואמא, אתה גם יודע להיות הורה. גם זו טעות. לא. להיות אבא ואמא לא צריכים עוד שום דבר, עושה הטבע אחרי 9 חודשים את עצמו מלבד. הורות זה חתיכת תפקיד, וואו, חתיכת תפקיד. ומכיוון שלא עשו את ההפרדה הזאת במשך שנים, מעולם לא לימדו את זה. מעולם לא חשבו שצריך ללמד את זה. ואם יש משהו שחייבים לעשות היום, וכל מי שמקשיב לך ולי כרגע, צריך להבין לרוץ. שאת שני המקצועות האלה חייבים ללמוד כמו כל מקצוע אחר בעולם. אני מקדם דבר כזה, דרך אגב, אני מקדם דבר כזה. על סמך תקדים שנעשה בטיוואן. בטיוואן, מכיוון שאחוז הגירושין עבר 50%, ממש, כל זוג שני, הוציאו חוק שמחייב כל זוג שרוצה להתחתן לעבור סדרה של מפגשים כדי להכשיר אותם להיות זוג שהסיכוי להיפרד הוא קטן. אני חושב שזה חוק מדהים. אני בעצמי מקדם חוק כזה, שכנראה יהיה לו מאוד קשה לעבור במדינת ישראל, כי אף פעם אתה לא יודע איזה ממשלה אתה פוגש, אבל בהנחה שזה יקרה, כן. אני לקחתי את הרעיון הזה מקורס נהיגה מונעת. בעוונותיי מהמם. הרבים, אני צריך להודות על חטאיי, אז הייתי צריך לעבור קורס נהיגה מונעת, ואז אמרו לי, אדוני, הרישיון שלך מותלה, ואם אתה לא תעבור קורס נהיגה, רענון נהיגה קוראים לזה, לא יחדשו לך את הרישיון. בהיריון. זה היה להיפגש במשך יומיים, אז זה היה יומיים כל יום שישי, ואז היית צריך לעשות רענון של תמרורים וכללי נהיגה נכונה. בהתחלה אתה לוקח את זה כעונש, ואני אחרי נכון. שעשיתי את הקורס הזה ניגשתי למורה ואמרתי לו תודה רבה שהוענשתי ככה, כי זה מדהים כמה למדתי על דברים שלא ידעתי להם. לקחתי את הרעיון הזה ואמרתי אני רוצה לעשות את אותו דבר. כן, אני רוצה להגיע למצב כזה שכל זוג שרוצה להתחתן יהיה חייב על פי חוק לעבור סדרה של מפגשים שבעצם ידברו איתו על משולש האהבה הזה, שידברו איתו על מה זה אינטימיות, שידברו איתו על מה זה מחויבות, שידברו איתו על איזון בין עבודה למשפחה, שידברו איתו, איתה כמובן, לדבר על איך משמרים תשוקה. זה לא מובן מאליו. כמו לא. שאמרת, לא לומדים את זה. ואם זה יהיה, הלוואי וזה יהיה, הלוואי וזה יהיה, וזה יהיה חוק כזה, כמו בנהיגה מונעת, לא נצטרך לעשות עבירות של נהיגה כדי לקבל את החוק הזה, זה יהיה תנאי מקדים, שכל זוג שיעשה את זה, דרך אגב, אני עשיתי את זה בלי חוק. כשהייתי בניו יורק וגרתי בניו יורק ולמדתי בניו יורק, הגעתי להסכם עם הרב והרבנית, במה שנקרא ב-Jewish JFCS, ה-Jewish Family and Children מהמם. Services, שבהם כשזוג רצה להתחתן הוא הגיע לרב הרבנית והם למדו את החלק הדתי, אבל ההסכם היה שיש להם 12 מפגשים. 3 מפגשים עם הרב והרבנית לגבי המצווה ולגבי המשמעות של זה בהיבט הדתי, ו9 מפגשים היו איתי, בהם דיברנו על ציפיות, כי גורם מספר 1 במה שנקרא בעיות בבני זוג, זה פערים ציפיות. בציפיות. מה אני נכון. מצפה מעצמי, מה אני מצפה מבת הזוג שלי, מה הציפיות שלנו במערכת היחסים.
ובדקנו את מה שנקרא הדלתות בין הציפיות. ברגע שהצפנו את הנושא הזה, מאיזה ציפיות אתה בא? חלק מהן מודעות, חלק למודעות, דיברנו הרבה על מה אני לוקח מההורים שלי, בלי שאני מודע להם, כמו אני רוצה בת זוג שתהיה כמו אמא שלי, הפוכה מאמא שלי, נכון. והצפנו את זה והעלינו את זה, אז כן, זה היה קצת יותר מורכב, וזה היה נורא חשוב. כי אז לא באת למערכת הזוגית הזאת כעיוור לחלוטין, כי צריך לתקן פה משפט. המשפט הטעותי הוא אהבה היא עיוורת. לא, אהבה היא לא עיוורת. אהבה ממש לא עיוורת. התאהבות היא עיוורת. נכון. כשאני מתאהב, אני בהכחשה למציאות, ואני לא באמת רוצה לראות מה קורה. כאשר עושים תהליך כזה, והלוואי והלוואי הלוואי, שאיזה חבר כנסת שומע אותי עכשיו, כן. וייזום את זה וירים את הכפפה ויעשה חוק כזה, שאני יודע שהוא יהיה לא פשוט לחייב, אבל המודל הטיוואני הוא מודל מאוד מצליח דרך אגב. אז אולי יש לנו סיכוי באמת ללמוד את זה בצורה מסודרת, ואז להגיע למערכת הזוגיות יותר בשלים, אפילו נכון. אולי לקבל החלטה שכרגע זה לא זמן מתאים, כי אנחנו לא בשלים. כן? אני בכלל גם אומרת שזה כישורי חיים שאפילו צריך להתחיל אותם בתיכון, כשמתחילות כל מה זה ה... תיכון? למה לא גן הילדים? מה תיכון? תיכון זה מאוחר מדי. יש ספר שכתב יפני בשם מסארו אבוקה, שנקרא בגן הילדים זה כבר מאוחר מדי. בגן הילדים זה כבר מאוחר מדי. כן? בסדר, גם תיכון מבחינתי להתחיל כרגע בכישורי חיים שידברו על מה זה זוגיות, מה זה המשולש הזה, כל צלע בפני עצמה היא משמעותית ויש בה רבדים. זה יהיה מבורך. בכלל, כל הנושא הזה של כישורי חיים חייב להיכנס למערכת החינוך, ולא רק זוגיות. נכון להיום, רגע, היום דיברנו על זה שבין היתר גם יש את המערכות יחסים, יחסים לזוגיות, מתגלים קשיים, ואז אוקיי, שוברים את הכלים, לא משחקים, בואו נתגרש. רגע לפני שבאים והולכים לחתום על הסכם גירושים, מה אתה היית ממליץ? אני מחייך כרגע. כי מה אבל שאני גם אני ממליץ, אשמח לדוגמאות, דרך אגב, אם יש לך איזושהי דוגמה מה שאני ממליץ כרגע, מאוסף. זה אם לוקחים את הבת זוג שהייתה היום בבוקר בטיפול, ולוקחים אותה כדוגמה, כן? מהמם. למה אני אומר זה שיווק עצמי? הייתי ממליץ לכל זוג לעבור תהליך שאני פיתחתי אותו, אבל הוא לא חייב להיות רק שלי, שנקרא בשם שמאות זוגית. אה? שמאות זוגית זה תהליך שמות זוגית, מרתק. כן. זה תהליך שבודק, יצחק לוי של זוגיות, של נכון, הזוגיות, יצחק לוי של כן. זוגיות, נכון. יצחק לוי של בדרך כלל זוגיות. שבאים אליי זוג, והיום בגלל שזה כבר מודל שפיתחתי אותו וכבר מתחיל להיות יותר ידוע, אז בא זוג שאחד מהם כבר התגרש אמוציונלית, והשני עוד לא. ואז שואלים אותי, תגיד, יש לזה סיכוי לדבר הזה? כי להתגרש כמו שאתם יודעים, א', להתגרש זה יקר מאוד, מאוד יקר, וכמובן משפיע על ילדים, משפיע על מוחות, כי ממשיכים להיפגש עם הילדים, בבריתות, בר מצוות, חתונות, וזה לא פשוט. אז רגע לפני שעושים את הצעד הזה, שווה לבדוק כמה דברים. כי מבחינה פסיכולוגית, כשאנחנו יודעים שעשינו את הכל, אבל ממש את הכל, כדי לתקן את העניין הזה, אז גם אם מחליטים שנפרדים, זה פרידה אחרת לגמרי מאשר עושים את זה מתוך איזו גחמה של כעס, או גחמה של אי שביעות רצון, או תסכול. זה אחרת לגמרי. אז קודם כל אני תמיד ממליץ לזוג, חבר'ה, תבדקו את זה. למה קראתי לזה שמאות זוגית? כי בדיוק מה שעושה שמאי. שמאי לוקח את האוטו ואומר, רגע, זה רק פחחות צבע, או שזה טוטולוס וצריך להוריד את זה מהכביש. אני מאלה שמעז לבוא ולהגיד, חבריה, הדלתות בציפיות שלכם הן כל כך גבוהות, שהסיכוי לצמצם את הדלתות הזה הוא קטן. וחלק מהזוגות אני בא ואומר, חבר'ה, יש לכם כל כך הרבה דברים משותפים. בניתם משפחה לתפארת עם 4-5 ילדים. לא שווה, מה שנקרא, להשקיע בזה כדי לראות איך אפשר
מה שנקרא לגשר, לא מהמם. שווה ככה, שווה, שווה. יש ביניכם הרבה מאוד דברים שברוב המקרים אתם מגלים שאתם נכנסים למריבות בגלל באמת שטויות. בגלל באמת שטויות. תקשורת, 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 תקשורת. תקשורת, כמו שיש תקשורת. מסורת, מסורת, מסורת בקנה על הגג, אז פה יש לא, תקשורת, כמו שיש תקשורת, מקודשת, תקשורת. מקודשת, מקודשת, לא? כן, בדיוק. וכמו הבחורה הזאת שהגיעה להיום, שבאה ואמרה, בסיפור, היא אמרה סיפור, תשמע, אני נשואה לבעלי איקס שנים, ואני מרגישה שאני לא מקבלת את מה שאני צריכה ומה שאני רוצה, בין אם זה בתחום המיני, בין אם זה בתחום הרגשי, וכרגיל כשיש מה שנקרא מצוקה ויש ריק, אז תמיד יש מישהו שממלא את הריק הזה. מי ממלא את הריק הזה? זה בחור שהכירה בעבודה, שמאוד כמובן יודע לפרגן, ומאוד להקשיב. יודע להגיד. אז מה קל יותר לצמח? להישאר ביבשות שלו? ביבשים, איך שקוראים? או ללכת למקור המים? והיא מצד אחד מרגישה שזה לא מתאים לה לערכים שלה, של בגידה ויציאה מן המסגרת, מצד שני, היא מרגישה שהיא מיובשת בתוך מערכת היחסים. אז זה בדיוק העניין. שם מקום לעבוד, כי אני מניח שבני זוג שרוצים לשמר את המערכת, כי זה התחיל בטוב, זה התחיל נכון. במיניות טובה, זה התחיל בדיוק לפי המשולש, בתשוקה גבוהה, באינטימיות גבוהה, אבל יש נטייה לתת לדברים האלה להתמסמס. איך קראתי לזה היום? תשמעי, אמרתי לה, צריך שניים בשביל טנגו, נכון. ויש לך מה שנקרא בעולם המשפטים, בדיני עונשין, יש לך מושג שנקרא אשם תורם. גם את נרדמת, לא רק בשמירה. הוא, נרדמתם, נכון. נתתם לזוגיות הזאת להירדם, ואתם צריכים לקיים את הפסוק, לא ינום ולא יישן שומר ישראל. הזוגיות היא כמו צמח, שאם אתם לא משקים אותו, אבל לא נותנים לו להתייבש שבועיים. ואז הסברתי לה, נתתי לה דוגמה, כמו שאני מאוד אוהב, אני גם אתן אותה פה, הפרח שאני הכי אוהב זה סחלב. אני מאוד אוהב סחלבים, כן? אבל, מה האתגר בסחלב? סחלב לא פורח כל השנה, הוא פורח מספר חודשים, ואז מתחילה אתגר הסבלנות. להמשיך או, ולהשקות את הסחלב, גם שלא יוצאים הפרחים. ולהמשיך להשקיע ולהשקיע ולדעת שכל 10 ימים צריך לקחת את הפרח הזה, לשים אותו בתוך דלי, לתת לו 20 דקות לשפוג, לא לפגוע, להישאר לא לפגוע בעלים, כי זה הורס את הסחלב, כן. ולחכות מתי פתאום יצאו צלצלים כאלה יפים, ופורח הסחלב. ככה צריכה להיות זוגיות. אתה משקיע בה גם כשהיא לא בשיא במיטבה, וגם אם היא לא פורחת וסקסית, וגם אחרי לידה ראשונה, וגם אחרי זה. כן, זה מחייב השקעה. ומי שחושב שזה עובד בלי השקעה, אז כדאי שלא יתחיל. וזה בדיוק שוב מחבר אותנו למקום כן, הזה של תקשורת, תקשורת, והאינטימיות שדיברנו על הצלע הזאת, הכל שם, להכיל, להקשיב, להכיר, להיות אותו עד לזוגיות לגמרי. אני אקצר את זה שקיימת. ואני אגיד במילה אחת, את בטח Mhm. מכירה את המושג שנקרא תובנה. תובנה כן, זה נקראת בעולם של תסמונת אהה, נכון? אהה, נכון, הבנתי. אם אירוקה, תקחי את כן, האהה, כן? ותשימי לה נקודה בין האותיות, זה א' נקודה, ה' נקודה, ה' נקודה, קיבלת את המרכיב הכי חשוב בתקשורת. אמפתיה, הקשבה, הכלה. אם יודעים אמפתיה, לעשות את זה, אמפתיה, הקשבה, הכלה, mhm, זה מבטיח סגנון תקשורת מכבד, ואז גם קונפליקטים מאוד מורכבים יכולים לקבל פתרון. אם לא קיימת אמפתיה לצד השני, אמפתיה זה היכולת לראות מאיזה מקום הצד השני מגיע. הקשבה זה באמת יכולת לתת לצד השני להתבטא ולא לחתוך אותו באמצע המשפט ולהגיד, טוב, הבנתי מה שאתה רוצה להגיד, יאללה, יאללה, קצרי, קצרי, קצרי. קצרי, כן? הכלה קצר, זה לראות שבאמת האדם הוא שונה,
והוא בא ממקום אחר, מבית אחר. אם מיישמים את אהה, ורושמים את זה בסמארטפון כל יום, מה שנקרא, לוקחים את זה, רואים, פותחים את הזה, אהה. על המקרר, למה אה, בסמארטפון? שכל המשפחה תראה את זה. למה? כי בסמארטפון משתמשים יותר מאשר משתמשים במקרר. על אה, להתאפק, לא לפתוח את המקרר, את יכולה לשלוט, אבל לא לפתוח את האפליקציות, נראה סמארטפון, אותך. נראה אותך. שם ההתמכרות הגדולה של החיים שלנו. זה נכון, אכן גם שם אז מגיע. אז כן, אז אנחנו מגיעים לסיטואציה שבאמת זוגות, לא נמנע, איך אומרים, סליחה, כן, את עצמי, מגיעים למצב שאין אין מה לעשות, מתגרשים, כל אחד הולך לדרכו, וכמו שאמרת בהתחלה, יש לנו את היצר הזה, את הרצון הזה, את התשוקה הזאת להיות ביחד, אז אנחנו מגיעים לזוגיות פרק ב', מחפשים זוגיות פרק ב', וגם פה יש לך התמחות, וגם יש לך מה לומר, מה מיוחד כאן בפרק ב', כן, מעבר לזה לגמרי, כן, לגמרי. שוב, שכל שוב, אחד מביא את החבילה שלו. נכון. כאן, כן, אני מחייך כי זה, עכשיו זה שוב שיווק עצמי, זה ההתמחות שלי. אני בעיקר עוסק בסדר, אבל בזוגיות בכל פרק אופן ב'. זה עדיין רעיון שמדבר עליך. בזוגיות בפרק ב'. אז קודם כל יש פה כמה דברים. אחד, מאוד חשוב הטיימינג. הטיימינג. מתי מתחילים פרק ב'? וכאן יש הבדל גדול בין גברים ובין נשים. אני עושה סטריאוטיפ כמובן, אני עושה הכללה, אבל לא סתם. נשים, יש להן יכולת של סבילות מאוד גדולה להישאר זמן רב לבד. הן לא רצות ישר לתוך מערכת יחסים. הן לא, וואי, אם אין לי עכשיו איזה גבר שיחבק אותי, אני אבודה. גבר, סליחה שאני אגיד את המשפט הזה, זה ילד עם רגליים ארוכות, והם לא יכולים להחזיק מעמד הרבה זמן בבדידות שלהם, והם ישר קופצים ממערכת למערכת. ופה מתחילה הבעיה. כי ברגע שהם קופצים ישר ממערכת למערכת, והם לא עשו תהליך של פרידה נכון, הם לא התאבלו על סיום הקשר, בין אם זה גירושין ובין אם זה אלמנות, ולא משנה דרך אגב אם אלה שיזמו את זה או לא. זה הדבר המעניין, שגם אם אני יזמתי את הקשר, עדיין יש שם חלקים של אובדן ואבל, שצריך לאפשר לעצמנו זמן לעבור אותו, ולא לקפוץ ישר ממערכת למערכת. אם הטיימינג הוא לא נכון, זו התחלה לא טובה. בגלל שאם הטיימינג הוא לא נכון, אז בעצם אני מביא גם את המערכת הקודמת לתוך המערכת החדשה. ואז אנחנו מקבלים בעצם שלישייה. אני, בת הזוג החדשה שלי, ותמיד אני סוחב את בת הזוג ואת הקודמת. הנר, כן, כן, בדיוק. תמיד את סוחב את הנר שלי. לדייטים. אם זה בת זוג שהפרק ב' התחיל כתוצאה מאלמנות, זה יותר מורכב. למה זה יותר מורכב? בגלל שהנטייה באלמנות היא לעשות אידיאליזציה של בן הזוג שנפטר. זאת אומרת, אני בטוח שלא, אם הסתובבת פעם בבית קברות, לא ראית על אף מצבה שכתוב, הייתה קמצנית, רעת לב, לא חמה, ולא אולי נתנה לאף חסכו אחד במילים. לאכול, נכון? בדרך כלל את רואה במצבה צנועה, ענווה, ישרת לב, ישרת רוח, וזה וזה וזה, ואותו דבר גם על הגבר. יש לנו נטייה לעשות אידיאליזציה לגבי הבן זוג שנפטר, ואז בלי להרגיש, אם להרגיש, כשאנחנו פוגשים בן זוג חדש, אי אפשר להימנע מהשוואות. הוא כמו הבן זוג שהיה לי, הוא לא כמו הבן זוג שהיה לי, היא כמו בת הזוג שהייתה לי, ואז יושבים, זה תמיד קורה בדייטים, כשאני מראיין בני נכון. זוג שיוצאים לדייט, אז היא אומרת, הוא כל הזמן רק דיבר על אשתו. הוא כל הזמן דיבר על אשתו המנוחה, אבל בשביל מה הוא בא להכיר אותי? ואם רוצים להכיר את זה, לכו לראות את הסרט אהבה בשלייקס, ותראו איך זה בא לידי ביטוי, איך לא, גם האישה לא משחררת את הבעל שלה שנפטר, וגם הבעל שנפטר לא משחרר את האישה, מה שנקרא, ואז כמובן זה בעייתי, כי חייבים לעשות תהליך של פרידה, ולכן זה צריך לקחת את הזמן, ובייחוד זה חשוב לגבי גברים, שלהם קשה לעשות את זה יותר, אבל זה חשוב מאוד לעשות את זה.
ואז אישה צריכה להגיד, כן, אני שמה לב שאתה לא פנוי, ואישה יודעת ישר להבחין. דרך אגב, אישה יודעת ישר להבחין, כי 9 קווים של בינה יתרה ניתנו לאישה. אז אישה יודעת ישר להבחין אם הגבר שלה פנוי או לא פנוי. והיא אומרת לו, אתה לא פנוי, אני מרגישה את זה, אתה עוד לא נפרדת מהאישה הקודמת שלך, כן? אבל בהנחה שאנחנו בטיימינג נכון, בהנחה שאנחנו בטיימינג בשל ומכירים זוגיות פרק ב', יש לנו קשיים לא פשוטים. כי ברוב המקרים זה כבר עם ילדים, ועכשיו שאלה, האם הילדים שלי יקבלו אותה, כ... אותו. או אותה, או ילדים שלה יקבלו אותו, שבחוויה גדולה מאוד של ילדים, זו בגידה באימא שלהם או באבא שלהם. כלומר, מה פתאום שלאבא שלי תהיה בת זוג חדשה? יש לי אימא. ואז האישה מנסה להיות נורא נחמדה, ושילדים יקבלו אותה, והם עושים לה את המוות. אותו דבר הבעל, הגבר החדש מנסה להיות נחמד מול הילדים, אבל הם אומרים, יש לי אבא, כן? ואז כמובן בא המרד הגדול, אתה לא אבא שלי, אתה לא תגיד לי מה לעשות, לא אמא שלי, אתה לא תגיד לי מה לעשות, עם הרבה פעמים מקומות של העלבה קשה והתנגדות ומרד מאוד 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 לא פשוטים. אז פה יש לנו נקודה שהילדים, איך אומרים, ילדים זה שמחה, אבל ילדים זה גם הרבה מאוד פעמים בלאגן. ובפרק ב', תמיד המשפט שלי בסדנה, יש לי סדנה כזאת שנקראת, לפרק ב', נקראת דואט. דואט, כן? סדנה לזוגיות, לא רק בכוכב נולד, דואט. ואז המשפט הוא, הילדים שלי רבים עם הילדים שלך לילדים שלנו. אז יש בלאגן, כי הילדים צריכים להסכים לקבל, ובשבילם זה שינוי כפוי, לא שינוי בבחירה של אבא שלהם או לאמא שלהם, יהיו בני זוג חדשים. זה תהליך מאוד לא פשוט. זה כמו שאמרתי שחייבים לעבור, שבני הזוג חייבים לעבור תהליך של אבל על האובדן של סיום מערכת היחסים, גם הילדים צריכים לעבור תהליך כזה. איזה אבל הם צריכים לעבור? אבל על הפנטזיה. כי הפנטזיה כן, של ילד היא שההורים תמיד יחזרו להיות ביחד. הם לא אבל עסוקים כן, בין אם מאושר או לא מאושר, הם עסוקים בזה שבשבילי הורים זה יחידה אחת. וזה נחת עליי, שעכשיו היחידה הזאת התפרקה. תמיד קיימת הפנטזיה הזאת. ואז אם אני כהורה בא ואומר, לצורך העניין לילד שלי או לילדה שלי, אמא ואני לא נחזור, זהו, זה נגמר. זה נדמה לנו שפתרנו את העניין בזה שאמרתי את זה. לילדים זה ממש לא ככה. נכון. ממש לא ככה. בשבילם קיימת פנטזיה שאומרים, מה קרה? אז רבתם, מה, אתם לא יכולים להתפייס? הנה, אני כן, למשל רבתי עם החברה שלי בבית ספר והתפייסנו. גם מה, שולחים את למה? הילדים להתפייס עם החברים שלהם, אז בדיוק, הילדים פה בדיוק. שולחים. מה, אתם לא יכולים לגמור לריב? מה אתם צריכים... לך תסביר שזה הרבה מעבר לזה. ואז אם באה בת זוג חדשה, וואי וואי וואי, מה זה, אתה הכנסת לחיים שלך בת זוג חדשה, זהו, זה כאילו הוכחה ישירה שאימא שלי כבר לא תחזור להיות בת הזוג שלך, ולכן הם עושים הרבה פעמים את המוות, בין אם זה להורים. לאבא או לאמא, מהמם. ואחר כך נכנסות, כשזה כבר נכנס לנקודות הרבה יותר גדולות, נכנס לנקודות של ירושה, וכספים, ומה יהיה, אם היא באה עם ילדים, ואני באה עם ילדים, איך זה יתחלק, ומה קורה, זה כבר הרבה מאוד דברים כאלה נגמרים בבתי מורכבויות, משפט, ובלגן גדול, ופרדות על נושא של כסף, והסכמי ממון שלא נעשו כמו שצריך. אני לא אכנס לזה, כי זו הרצאה של עוד שעתיים. אז, בוודאי, כן, אז ואולי מישהו נביא ככה לדבר על הקטע ההיבטים המשפטיים של של זוגיות פרק ב'. הסכמי ממון, נכון. בדיוק. אבל הנקודה, זוגיות פרק ב' היא מאוד מאתגרת, מכיוון שגם שם יש איזושהי פנטזיה. מה הפנטזיה? הפנטזיה היא שברגע שאנחנו שתי משפחות שהכרנו אחת, אבל אני מתייחס לעובדה שכאילו ברור שלבת הזוג או לבן הזוג יש ילדים מנישואים קודמים. אני לא מתייחס לזה מהמם. שכאילו ברור אין, זה מאוד נדיר ש... נכון. שבני הזוג בפרק ב' אין להם ילדים, כן? אבל נניח, אז הרוב. הפנטזיה היא ששתי המשפחות האלה
תתמוססנה זו בזו, ותיווצר דגם של משפחה אחת מלוכדת הרמונית. זוהי אשליה. כן. שתי המשפחות כדברי השם. תמיד נשארות שתי משפחות. תמיד הן נשארות שתי משפחות. זה שאפשר ליצור מערכת מחברת ביניהם, זה אידיאל גדול מאוד. זה אידיאל מעולה. אבל חבריה, בואו לא נשקע באיזושהי אשליה ששתי המשפחות האלה, גבולות המשפחה תתמוססנה ונהפך להיות משפחה מלוכדת שלישית אחת. זה לא קורה. תמיד יש שתי משפחות, תמיד זה יישאר, בייחוד במצבי סכסוך. איך זה בא לידי ביטוי? כאשר נניח אני מבקר את דרך החינוך של בת הזוג החדשה שלי, לחלוטין. ואומר, אשתי לא הייתה ככה, או ההפך, כן? אני לא יכול לסבול איך את מחנכת את הילדים. הרבה מאוד פעמים, כתוצאה ממערכות זוגיות לא בריאות, אנחנו מפצים את הילדים על זה שאנחנו החלטנו בשבילם, ולא הייתה להם זכות החלטה לגבי הפרידה, ואז נדמה לנו שאנחנו חייבים לפצות אותם בגלל רגשות האשם, שאני בחרתי להתגרש, וזה נחת עליך כילד, אז עכשיו אני כל הזמן מפצה אותך, ואני אוותר לך, ואני אשים לך גבולות, וכמובן בן זוג החדש או בת זוג החדשה מסתכלים על זה ומשתגעים. וזה נכון? מקור להרבה מאוד ואומרים, בלגן, ולהרבה מאוד קשיים, ולהרבה מאוד ויכוחים, ולהרבה מאוד מריבות. אז גם כשאתם נכנסים לזוגיות פרק ב' וכל אחד מביא את החבילה שלו ואת המשפחה שלו, רגע לפני, כמו שאמרנו שצריך להיות חוק, שהחלום שלך שיהיה חוק לאיך איך מתחתנים או איך מקימים זוגיות, אז גם פה בפרק ב' קחו את מה שלמדתם באיך לעשות זוגיות בצורה נכונה, רק ממש. קחו בחשבון שיש פה משפחה ויש כאן ילדים ויש כאן גם את בן בת הזוג שהתגרשנו ממנו, כי בסופו של דבר הם שם, הם קיימים. וכמו שאמרת, יש חגים, יש אירועים משפחתיים, ואנחנו נראה אותם בצמתים משמעותיים בחיים, וגם שם צריך לדעת איך להתרגש. עכשיו, כמובן שפרופסור ירון, כמו שאתה רואה, הנושאים הם מרתקים, אפשר לצלול לכל נושא שעות. יחד עם זאת, אנחנו איך אומרים, השעון מתקתק לו, וכן חשוב לציין השעון וגם מתקתק נעבור, גם בחיים, ולכן נכון, צריך לעשות עבודת הכנה טובה, לא לתת להגיד, טוב, עוד דבר יום ולא נשקיע בזה. בדיוק צריך להשקיע. זה עבודת מודעות, זה עבודת מודעות, זה כמו שאמרנו, זה חינוך, לשים את הדגש על זה, להביא את המודעות לכך, לשים את התשומת לב, אני יכולה להגיד את זה מהעולם של הכספים, שגם רק בשנים האחרונות התחילו לדבר כסף, לפני כן מי ידע מה זה מה, אז כנ"ל גם בזוגיות עכשיו. כן, אבל חשוב לנו, הרי יש את האידיאליזציה של זוגיות טובה, כולנו בסופו של דבר רוצים שתהיה לנו זוגיות טובה, שתהיה הכי טובה עבורנו, או בן בת הזוג, אז כן, אולי פה גם המקום לתת את הטיפים שלך, או את הנקודת מבט שלך של מה חשוב לשמור בזוגיות, על איזה טעויות חשוב להימנע, כדי שתהיה לנו התחלה. אז כמו שהתחלתי, אם לוקחים כללי עשה ואל תעשה, ניקח את משולש האהבה וניתן את הטיפים האלה. בצל מעולה. המחויבות צריך, א', לדעת שזוגיות בריאה צריכה השקעה של זמן. כלומר, גם כשהשבוע עמוס ויש עבודה וזה והתחייבויות, אין דבר כזה, ממש, צריך לסמן את זה בסמארטפון. אין סמן כזה שלא מקדישים זמן לזוגיות. גם אם זה 5 דקות, 10 דקות, רבע שעה, ואתה צריך להתחיל את היום ככה ולסיים את היום ככה. מותר לשלוח וואטסאפים במשך היום. היי, חשבתי עלייך, התגעגעתי, איך עובר היום? כי חלק גדול מאיתנו מבלים שעות מחוץ לבית. מאוד חשוב להקפיד על עקרון הרצף. אז המחויבות באה לידי ביטוי בהשקעת זמן והשקעת אנרגיה. כן, זה נורא כיף גם כשאתה בן 80, לגלות שמתחת לקר יש פתק שכתוב שם, מה שנקרא עם האודם, שמים שפתיים ואומרים, חשבתי עליך היום, אני מחכה מאוד לראות אותך בערב, או מחכה מאוד שניפגש, איזה יופי. בכל גיל אפשר לעשות את זה, בכל מצב אפשר לעשות את זה. אז מחויבות, זה קודם כל מחויבות, השקעת זמן, השקעת אנרגיה, בגילים המבוגרים זה גם השקעת כסף, כי רוצים לצאת לטיול, רוצים לצאת לשייט,
רוצים לצאת להודו, למשל, למצות את הפנסיה. בדיוק, כן? אינטימיות צריך נכון, לשמר, אינטימיות צריך להקדיש, מאוד אינטימיות נכון. צריך, מה שנקרא, כל הזמן, למשל, להפתיע, כל הזמן לרגש, לבוא ולהגיד, בוא נייצר מערכת של דיבור רגשי, של אכפתיות. אני בא הביתה, אז אני לא מלטף רק כי אני רוצה אחר כך להיכנס למיטה. אני מלטף כי אני רוצה מגע, שאנחנו קוראים לו מגע חיבתי. חיבוק שהוא לאו דווקא מוביל לסקס. חיבוק, מהמם. אינטימיות, ששפת המגע היא שפה מאוד משמעותית, כי אולי נדבר על זה בהמשך, על מיניות בזוגיות, אבל איבר המין הכי גדול שלנו זה לא איברי המין שלנו. איבר זה המין הכי האור, גדול שלנו זה העור, אור, כן, עור, כן? אם יש עור, יש אור. נכון. ולכן מגע זה מאוד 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 חשוב. וצריך להשקיע בזה, ולהשקיע בזה באופן רציף. וכמובן, זה משמר תשוקה, ותשוקה לא חייבת להתבטא ישר בסקס, אבל תשוקה זה בעיניים בורקות שמסתכלות ואומרות, וואו, את עדיין הבחירה שלי. את עדיין בכל יום, כמו שהקבלה מלמדת אותנו, שבכל יום אנחנו אומרים לבחור בבת הזוג שלנו מחדש, מחדש, ולהגיד, אני, מה שנקרא, לא בחר רק לשישי בערב להגיד אשת חיל מי ימצא. אני אומר את זה כל רגע, כל יום. היה הפוך, נכון. כן? אומר מודה אני. אז אם יודעים באמת להקפיד על הדברים האלה, ויודעים שזה נמדד, מתי זה הכי חשוב? בזמנים לא פשוטים. בזמנים לא פשוטים, בזמנים של מתח, בזמנים של חרדה, בזמנים של קושי. שם המבחן הגדול באמת של זוגיות ותמיכה. אני יכול להגיד למשל שבתקופת הקורונה, כאשר אנשים היו שונים לגמרי בתגובות החרדה שלהם, אז נכון, כשבא מישהו ואומר, וואו, זה תלחץ ידיים לפני שאני נכנס לבית, והצד השני אומר, עזבי שטויות, או עזוב שטויות, אני לא מתכוון לעשות את השטויות האלה, זה לא לכבד. מותר לחשוב אחרת, אבל אם בן הזוג מבקש ממך, תהיה רגיש לזה. ואותו דבר גם עכשיו, בתקופת המלחמה, שזה כל כך חשוב, יש שונות, יש הסתכלות אחרת. צריך להכיר בעובדה שגברים חושבים אחרת, מגיבים אחרת, ונשים מגיבות אחרת וחושבות אחרת. זה לא יותר טוב או פחות טוב, זה פשוט אחר ושונה. ולכן נכון. יש לנו את אמפתיה, הכלה, הקשבה, להכיר בעובדה אהה, שאנחנו שונים, וזה בסדר להיות שונה. א', אני שונה כי אני גבר ואת אישה, אנחנו יודעים שהמוח שלנו בנוי אחרת, ואנחנו באים מסטריאוטיפים שונים, מנורמות שונות, צריך מאוד לכבד את זה, צריך מאוד להכיר בזה. ואם שומרים על הכללים האלה, אז מתקיימות שתי אמיתות גדולות, יש אמת ואמת. למה אמת זה חשוב? אמת אני רק זה אכנס אותך שיש לנו דקה אז וחצי זהו, אז לשתי אני אעשה את האמיתות האמת הזאת הללו. בחצי שנייה. אמת זה אוקיי, האות הראשונה, ומ' זה האות האמצעית, ות' זה האות האחרונה. אז אמת ראשונה זה אינדיבידואליות, כל אחד אישיות, נכון. מרחב ותקשורת. זה אמת ראשונה, אינדיבידואליות, מרחב ותקשורת. והאמת השנייה זה אינטימיות, מחויבות ותשוקה, המשולש. כשיש מקסים. לנו פעמיים אמת, זה יותר חזק אפילו מלוחות הברית. כן, מאלף עד תף, סיכמת את הכל באמת, באמת הזאת שהיא מאלף עד תף. פרופסור ירון זיו, אפשר להגיד שהייתה לנו כאן שעה מאוד גדושה בנושאים של מה זה בכלל זוגיות, איפה היא היום ביחס לעבר, מה הנוסחה המנצחת, אותו משולש של אינטימיות, מחויבות ותשוקה. דיברנו על הפרק ב', על מה כל אחד מביא איתו, לא מביא איתו לקשר הזוגי, איך עושים את זה נכון, וכמובן כללי הזהב שלך, איך לשמור על על זוגיות טובה יותר, מה להימנע, כדי שכן נחווה להיות בקשר הזוגי שאנחנו מבקשים אותו כל יום, כל שעה, נקרא לזה, ואיך קראת לזה? מעבר לזה שגם נתת לנו כאן המלצות על סרטים, אני ארקוד, ומה היה השני? עם הגירושים, שהוא חושב עליה, היא חושבת עליו, תכף רשמתי לי את זה כאן. בסדר, תקשיבו כל כך הרבה, לרעיון. יש כל כך הרבה. ויש סרט זוגי מצוין, נקרא הכפתן הכחול. שווה מאוד אוקיי, לראות.
סבבה, אז יש לנו פה כבר 3 סרטים ששלחנו את הצופים לראות, וכמובן, אני מאוד מתחברת למקום הזה של מה שאמרת, להיות עד והד לחיינו, וזה מסכם, הייתי אם אומרת, לומדים כמעט לרקוד הכל. ריקודים סלונים ביחד, אז גם מגביר את האינטימיות. נכון, אז תמצאו גם תחביב משותף בנושא הזוגי. אז תודה לך, פרופסור ירון זיו, על השעה המרתקת, תודה ליעל על האפשרות, ונתחדש לנו ועל על ההזדמנות. השרשרת, על שרשרת הזוגיות שנפתחה כאן, ולך נדע, איך אומרים, מה זה עוד יביא איתו? רק דברים מופלאים. תודה לכם תודה על רבה. ההזדמנות הזאת.